בשבת הקרובה זה יקרה בקיסריה לראשונה אחרי 15 שנות קיום. להקת היהודים הופיעה על בימת קיסריה יחד עם שלום חנוך, תום פטרובר מלהקת היהודים. שלום, בוקר טוב. אהלן, מה העניינים? אני בסדר, אתה נשמע מאושר. מה, אתה אוהד הולנד או משהו? דבר ראשון, לא רחוק מזה. אני יותר בעד ספרד, אבל לא נצחקו אותה בינתיים. כן, זה נכון, טוב, אבל מי שמבעט זה דווקא, אתה יודע, דרום אמריקאיות, כל הדבר הזה, הם לא יודעות לרדות אחרי.